לעסוק בשוויוניות. לפני שאנחנו הולכים להרצאות על הנושא הזה, אני רוצה לשתף אתכם בפגישה שהייתה לי עם חברי קיבוץ עין החורש. ומין לא התנועה הקיבוצית זה המודל של שוויוניות. באמצע ההיערכות של הקיבוץ להפרטה, שפירושה המיוחד הוא שכר דיפרנציאלי ושיוך נכסים, עולה השאלה איך בסופו של דבר הקיבוץ יעשה את הסמטה וייכנס לעידן החדש. באותו קיבוץ הנכס המרכזי הוא מפעל הפחמס, שהוא משפטית שותפות, כנראה שהוא חלק מהמשפט של האגודה השיתופית. מה שמסתמן שהפנסיה של חברי הקיבוץ הוותיקים ואלה שמתקרבים לגיל הפנסיה תהיה צמודה להכנסות הפחמס. בשיחה עם אותם חברי קיבוץ אני העליתי את החשש שמכיוון שהמופעל הפחמס מאורגן בצורה משפטית כפי שהוא מאורגן, ללא דיווחיות ומבלי שתהיה חלוקת מניות השתתפות מסודרת לחברי הקיבוץ, ומבלי שהוא יהפוך לחברה ציבורית שעליה יש כך וכך אילוצים וחישוקים, מי ערב לכך שאותם חברי הקיבוץ שהם חלק מההנהלה של הפחמ"ס אמנם ישרתו את המטרה הקולקטיבית בצורה הנאותה, ומהי הסכנה אם יהיה אי סדר ויכול להביא להתאוששות של כל הכנסות הפנסיה של אותם חברי קיבוץ ותיקים. שלא להזכיר שאפילו עם כל התנאים שכתבתי פה היו מתקבלים, אומנם הנכס העיקרי של הקיבוץ היה הופך לחברה ציבורית עם הסדרים ברורים של דיווחיות וכיוצא באלו ושקיפות. אנחנו הרי זוכרים שפנסיה אי אפשר להצמיד רק לנכס אחד בעל תשואה אחת שיכולה להיות פעם גבוהה ופעם נמוכה. וראה פרשת אנרון בארצות הברית. הנה לכם דוגמה איך שמקום שהיה מודל שוויוניות יכול בבת אחת להיכנס למצב של אי שוויוניות קיצונית. אז אם הדוגמה הדרמטית הזו, שרק הצגתי אותה כדי לעורר את הדיון, אני רוצה להזמין את המומחים שלנו, דני צידון ומומי דהן, לדבר על הפערים בישראל, מאין ולאן.